הנה כאן תמונה של אסתי ורוני, ויש לי כאן כמה נקודות קטנות של שערות שיכולות ליפול לי בסימון, וכאן עם זה, בוא נראה. אז אני קודם כל הולך ומסמן, אני רוצה לבדל אותה מהרקע, אז אני רץ ככה, במקומות הקלים אין לנו בעיה. כאן יש לנו את השוליים בגלל השערות של אסתי. גם כאן המשקפיים יחסית די קל. ואת היד עצמה. ודאבל קליק בחוץ, סימנו. לפני שאני עושה את האפשרות כאן, יש לנו איזו אפשרות אחת שהיא לא טובה. אנחנו יכולים ללכת לאפשרות הקוויק ולדחוב אותה טיפה פנימה. אני רואה שזה הפוך. כי זה אנחנו בפלוס, ואני רוצה ללכת כאן במינוס. אני טיפה דוחף אותה. אבל זה לא הסיפור שלנו, זה כלי אחר. אני רוצה לדבר על ה-Refine Edge, ובואו נראה. אנחנו נתן דאבל קליק על היד לראות את כל התמונה. וכרגע מתחיל הסיפור, גם כאן בשערות האמת היא באמת לא עשה את זה יפה, ומכיוון שאנחנו נכנסים לכזה סיפור עדין, זה רצוי שעד כמה שאפשר כאן להיות נכונים בקטע הזה. אז אני טיפה, אחר כך יהיה לנו פשוט קשה יותר להתביית. אני עובר כאן אל הפלוס, מגדיל טיפה את הסוכית. יאללה, עוד טיפה בשערות. גם ככה הוא צריך, לא טוב, קונטרול Z. הוא צריך לתפוס כאן. זה די קשה, טוב, אז אנחנו נוסבים את זה. טוב, אחר לענייננו, איך אני עושה את כל העבודה הדינה בקצוות? יש לנו כאן Select, Refine Edge. ותראו, הוא מראה לנו את האפשרות בכל מיני וריאציות. אפשרות אחת הוא מראה כאן באמת עם נושא של אוברליי, או מראה את זה על רקע שחור, ואז אפשר לראות ממש איך זה נראה אחרי שכאילו לכאורה נעשה את זה בשחור. On white, אותו כנל, black or white, אפשר הכל black and white, אפשר להראות את זה במצב של ללא כלום, או להחזיר ל-reveal, להחזיר את זה למצב המקורי. אז אנחנו כאן, א', הולכים למאצ'ינג, לראות איך זה נראה. ותראו, יש לי כאן show radius, הוא מראה לי את ה... אזור שאנחנו מטפלים בו, ואני כבר אחזור אליו. אני יכול להגיד לו גם שור רדיוס וגם אוריג'ינל. תרם נחזור אליו. וכרגע אני הולך לסמארט רדיוס, קצת מגדיל, ומתחיל לצייר פה את הרדיוס. לכאורה, לא עשיתי, לא, אתם לא מבינים מה השתנה. זה נראה בדיוק כמו מקודם. ואני מסמן כאן את האזור הבעייתי שלי. ולמעשה אני מגדיל למחשב את האזור, בואו תסתכלו. רואים מה קרה? הגדרתי לו את האזור שהוא צריך לעשות את המחשבות שלו ולמצוא שם את התאום בין גם כאן, בין האזור הבעייתי, כאן, כל האזור הזה זה אזור בעייתי. אני צריך את העזרה שלך, אמר פוטושופ, שאתה כאן תעשה לי את החישובים שלך ותמצא לי בדיוק איך השכבות האלה מתלכדות. אז אני אומר את זה כאן, רואה כאן, כאן זה יחסית, זה לא רע. ובואו נראה עכשיו בכל אותם מצבים כמו מקודם. נניח על white, רואים כאן את השערות עכשיו? לעומת מקודם שזה היה כזה חתך, עכשיו הוא ממש מוצא את השערות ואת המשקפיים כאן באזור הזה, או שבשחור, זה כבר לא חד כמו סכין כמו שהיה מקודם. אז זה בערך הרעיון, כאן עדיין יש קצת קשקושים. אוקיי, אז בואו אנחנו ניתן לו כרגע אוקיי, שיעשה את החישובים שלו. והוא עשה את הסימון כמו שהוא עשה. מה שאני אומר כרגע, נעשה Select Inverse, אני בחוץ, Edit Fill, אוקיי, ובואו נלך, אפשר ללכת על White, אפשר ללכת על Gradient, אפשר ללכת איך שרוצים, אז בואו נלך כאן באמת על White. דימה על 50%, 50% אפור. וקונטרול D. מה שאני רוצה שתראו, איך השערות כאן, כל השערות כאן, נתפסו להם אותם פרנזלח קטנים של שערות, כאן, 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 את רואים? שלכאורה לא הייתי יכול לקבל אותם, אבל האפשרות הזאת, המדהימה של ה-Fine Edge, הצליחה ממש ככה לתפוס אותם בצורה יפה ולהביא. עדיין, אני מודה ומתוודה, הייתי לוקח את הצבע החזית, בוחר אותו כצבע הרקע, 50%,
לוקח את המברשת, מוודא שאני ממש במצב שכזה, מגדיל אותה טיפה, ועם כל הכבוד, במקומות בעייתיים כמו שכאן, שהוא לא הבין את זה נכון, קצת ככה הייתי עוזר לו מילימטר. כאן הוא, כל המקומות האלה דווקא לא הייתי רוצה יותר מדי לגעת, לתת לו את כל הפרנזה לך הקטנים האלה. זהו, וכרגע אני חושב שהתמונה היא בסך הכל יפה מאוד, התלגדה יפה מאוד כל השילובים של התמונה, וזה לא חיתוך רגיל, עם כל אותם שערות עדינות שרואים דרכם את כל הזה, זה בערך הרעיון של ה-Color Range.